אבי פרץ? מי אבי פרץ? והגדלות הברזילות שהתביישו להם כל הרוצות שלהם בחוץ. תרגעי, את יורקת על המחבד, תרגעו. זה בלתי אפשרי ככה, לא? שמעון, טוב שבאת, פעם אחת. נכון, שאתה הבאת אותי לעבוד פה, אני כבר 20 שנה, יש לי ניסיון בתחום הקולינרי, עברתי קורסים בצרפת, אצל ז'אן מיטרנטיניון, אצל ז'אן פוטוסט, ועכשיו הגיעו עובדים חדשים, יש משגיחת כשרות, יש טבע חדש, זה לא הרמה המקצועית שאני רגיל אליה, אני מצטער מאוד. פעם אחת, תגיד להם, ולתמיד, פעם אחת, תגיד להם, מי כאן בעל הבית, שתו. אני בעל הבית. מסכן שמעון, אני חושב שהוא סובל משיגעון גדלות. מורגון. יש כדורים לזה? ערב טוב, ברוכים הבאים. אתם יודעים, השבוע שעבר התארחו כאן נציגי ארגון הנכים ותומכי מאבקם, והם היוו כאן את רוב הקהל בטברנה. שמחנו לארח אותם, עוד יותר שמחנו להביע תמיכה בלתי מסויגת במאבקם הצודק. נשמח באמת לארח אותם שוב בכל עת וגם בימים כתיקונם. וברוח הדברים שציטטתי בשבוע שעבר מתוך המקורות בהקשר הזה של שביתת הנכים, בהקשר של אטימות הלב של המערכות השלטוניות שלנו, על רקע חברה וכלכלה בישראל שנות 2000, אני מבקש להוסיף ולצטט פסוק שמן הראוי שיהיה תלוי מעל ראשם של נבחרינו בכל מקום שבו הם מקבלים החלטות, מעל השולחן, מתחת לשולחן, מה לעשות בכספי המיסים שלנו. כה אמר הנביא, פרוס לרעב לחמך, ועניים מרודים תביא בית. כי תראה עירום בכיסיתו, ומבזרך לא תתעלם. ישעיהו, פרק מונחת, פסוק ז'. אז לשלום, לאהבה, לתקווה, לחיינו. אז אם בא לכם להתענג הערב על מוסיקה קובנית טובה, מוסיקה יוונית אהובה, לצפות בכישרון חדש שמסלם, מטפס על סולם בדואט שמגיש לו מלחין ומבצע ותיק מטובי היוצרים שלו. אתם מוזמנים להישאר איתנו, עם הצוות הקבוע שלנו כאן בטברנה, עם אורחי ואיתי. אנחנו נהיה כאן כדי להעביר יחד איתכם שעה קטנה בכיף. מי שתעלה מיד לבמה היא אחת היוצרות הבולטות והמובילות בתחום היצירה הנשית בארץ. חום אנושי ועצב והמון נשמה. היא חובקת אלבום חדש. ובפתח התוכנית הזאת, בהשמעת בכורה, לפני שנשמע מהחדש שלה, בחרנו בלהיט גדול שהיא כתבה והלחינה והעניקה באהבה. אבל הערב כאן נשמע את השיר הזה בביצוע קצת שונה. אל הבמה, לאה שבת! ולביצוע השיר, לאה בחרה לצרף אליה עמית למקצוע, חבר, קבלו בבקשה את אבי פרץ. מכות או גזרות
שרה לא ישנו את מהותי. אני יפה האל שלצידי עוד ננצח, לא בגלל הכוח רק בגלל הרוח הנושבת בגבי, רק בגלל הרוח בתוכי במוחי ונשמתי, רק בגלל הרוח בתוכי בדמי בנשמתי. עד שיש לי להגיד אני עוד אצלך, אפילו בירח ישמעו מי שיגיד לו כך אותו לא אשכח, יבוא היום הוכיחתי קדימה. רק בגלל הרוח, השיר הראשון שלאה שבת כתבה לשלומי, אחיה, ותקני אותי אם אני טועה, לאה, עד כמה שאני יודע, שלומי לא כל כך אהב את השיר בהתחלה, הוא לא היה מת לשיר אותו. לא, הוא לא אהב אותו, הוא לא התלהב. למה? אני לא יודע, תשמעתי לו את זה, הוא חזר אז מארצות הברית, ודיברנו בטלפון, אמרתי לו, אני רוצה לשמוע לך איזה שיר שכתבתי. אז שמעתי לו בטלפון, והוא אומר לי, לא כך מוצא חן בעיניי. אמרתי, טוב, לא. פעם הבאה שנפגשנו, זה היה כבר, באתי אליו הביתה, ולא בטלפון, אלא ככה בחי, ניגנתי לו את זה, והוא פתאום גילה, הוא אמר, וואו, זה דווקא מוצא חן בעיניי. לא אפשר, כי סתם לא נעים לו ממך.
טוב שהוא שר את זה סתם, כי לא למעט. זה הפך להיות להיט שהוא שר עד היום בהופעות, הוא לא יורד בלי, בגלל הרוח. כן, כן, בהחלט. ארי פרץ, אהלן. כולם. מה שלומך? בכיפה. איך הולך הדיסק החדש? תודה לאל. בזיופים זה רץ יופי. הכי מצחיק שבסוף הם ילכו לקבל את התקליט זהב במקומי גם. אתה עדיין עסוק בהקלטות עם אוהל שלומי, שערכנו אותו כאן יחד איתך? אוהל שלומי, אני עובד גם עם מרגול, שבקרוב גם מסיים את אלבום חדש. יפה. יש חברים טובים, כמו לאה ו... לאה, את לא מוכרת, את יודעת, תדמית והופעה וסקס אפיל. נשמה נטו. זה מטבע שכיר היום במציאות של ישראל 2000. הנשמה היא, אין לה גבולות, וזה הדבר שנשאר בעצם. הרגש והנשמה עובר, לדעתי, עובר את כל הגבולות ואת כל המחסומים, ואין משהו יותר טוב מזה. מוזיקה קובנית, את אוהבת? אני אוהבת ומכירה גם. עשי מאוזן, כי מיד אנחנו הולכים לשיר כאן יד השולחן. שיר מקובה. מה שלומכם? מה קרה? איזה יופי. מה זה? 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 שמעון, אני מצטער קודם כל פעליק, מצטער שנהרמתי מהתוכנית ולא באתי הרבה פעמים, פשוט הייתי בבלגן עם עצמי. הגעתי למצוא כזה שהייתי חייב לנסוע. כמו שאומרים, הלכתי, נסיתי לחפש את עצמי. אבל אתה מכיר אותי, אשתי שולה, טבעה, היא אומרת לי, למה אתה צריך לנסוע לחפש את עצמך? תלי תמונה שלך בלוח מודעות, תמצאו אותך, ירימו לנו טלפון. עכשיו, מה שקרה, למה הייתי בדיכאון? התחלתי, כל הדיבורים על המיתון ועל המצב הכלכלי הלחיצו אותי. גם ראיתי את הבלגן שקרה בארגנטינה עם כל העניים, וזה נכנסתי לתחויפה, כמו שאומרים. אז הרמתי טלפון לשר האוצר, שאני מכיר אותו מבאר שבע, סילבן, ואמרתי לו, סילבן, תגיד לי את האמת, אנחנו נהיה כמו ארגנטינה? אומר לי, לא, אנחנו בחיים לא נעלה למונדיאל. עכשיו, לא מספיק המיתון, הילדים שלי לא אכפת להם. כל יום אבא תקנה לי קלפים של הארי פוטר, תקנה לי טלטאביס, תקנה לי פוקימונים. עכשיו תגיד לי, שמעון, את האמת, שאני הייתי ילד, מישהו נתן לי כסף בשביל לשחק, הייתי חייב לאכול אישרטון מישהו בשביל לשחק גוגו. לא מספיק זה, אתה יודע כמה כסף הולך לי על החוגים שלהם? איזה חוגים? חוג ג'ודו, הוא תשנים, הוא קראטה, הוא חוג טאי-צ'י, הוא מאי-צ'י, הוא אפ-צ'י, הוא אש-צ'י. אנחנו היינו יודעים להעסיק את עצמנו, איזה חוגים? מה חוגים? אנחנו היינו באים הביתה, כולם פה היו עושים אותו דבר, שמים את התיק בחדר והולכים לעבוד על אנשים בטלפון, ותמיד אותה בדיחה. שלום גברת, דברים משרד המים. יכולה בבקשה לבדוק אם יש לך מים בברד? היא אומרת לה, שנייה נבדוק. שיש לך, היא בודקת, היא בודקת. חוזרת, נו, יש לך מים? כן, יש לי מים בברד. אז מה חשבת שיהיה לך קוקה קולה? וואו, וואו, מה זה עלה? תודה רבה לכם, אני חייב לשבת. בגלל שאני עזבני ועייף, אני אקח את זה ברוכבת לכם. איתו מה זכר תהיה, הנה. תודה רבה. איפה היינו לפני שהוא הפריע? מוזיקה קובנית. מוזיקה קובנית. פגשתי לא מזמן חברים שחזרו משם, אוהבי טיול וחובבי מוזיקה, שאמרו לי, סע עכשיו לקובה רגע לפני שהיא תאבד את תומתה למערב. סע לשם, ועכשיו, כל עוד אתה יכול לראות את אחרוני הדינוזאורים של המוזיקה הקובנית היפה בפעולה, רגע או שניים מקסימום לפני שהעסק יתמסחר טוטלית. קובה היפה, האי הזה שנמצא מול החוף המזרחי של ארצות הברית, ממש מול חופי פלורידה, האי הזה שפעם היה מקור לשחיתות וסיאוב שלטוני ועוני גדול, אי שאמריקה, כמו שרק היא יודעת, גם עקצה וגם לקקה ממנו את כל הדבש. עד שהגיע פידל קסטרו עם חברו הטוב צ'ה גווארה וצבעו את קובה באדום של הקומוניזם. ואחרי כ-30 שנות שלטון קסטרויאני אדום בקובה, הפלוס בולט בסך הכל קצת יותר מהמינוס שלו, והמוני קובנים זוכרים לו לקסטרו שהוא היטיב עמם. אז אמרת אודליה, יושבת כאן איתנו, ערב טוב. היא ולהקתה מתמחים במוסיקה לטינית. אני אבקש מכם לשיר לי שיר שאני מאוד מאוד אוהב, שנכתב במקור לצ'ה גווארה, קומנדנטה צ'ה גווארה, שהפך אחרי מותו למיתוס, מיתוס שמסמל מרד, מהפכה, חופש, חירות, שוויון, דבקות במטרה ונאורים. קומנדנטה צ'ה גווארה, אודליה והלהקה. I
aprendimos a quererte desde la histórica altura donde el sol de su bravura le puso cerco a la muerte. Vienes quemando la brisa con soles de primavera para plantar la bandera con la luz de tu sonrisa. Aquí se queda la clara, la extrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Y aquí se queda la clara, la incomparable sobre la historia dispara cuando todo Santa Clara se despierta para verte. Aquí se queda la clara, la incomparable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. קומנדנטה צ'ה גווארה, מיד אחרי יהיו כאן מיקי גבריאלוב כשהוא נותן כתף לכישרון צעיר. עמק הפרחים, לחק טוב בעלבים, שושנים אדומים על משה חסים. חנה לסלו בתפקיד רבקה חוזרת בתשובה שדורשת באוזנינו את פרשת השבוע. השור השירה לעבוד התורה, כבלעדיה חיי בג'ורה. מה נשמע? סליחה על ההתפרצות, סליחה. כן, מוריס, מה הבאת איתך? ערב טוב לכולם. מה זה? או, הביא את הפירון, הגיע לפה, שלום לך. יש לי כאלה נברשות בבית. לא לימדתי אותך שמנשקים את כף היד. אה, אונשנטט. זהו. דיה שבת, זמרת, נשמה, השתבח שמה. מה זה? מה הבאת איתך? סליחה, יש פה איזה גברת שנפל לה העקב של הנעל. זה לא שם, זה לאף אחד? טוב, לא. הכל בסדר? 100%. אתה מרוצה? כן. אוקיי, אתה יודע למי אתה דומה היום? מי? למיקי חיימוביץ', אבל בלי גדי שוקני. שלום לו. בימים אלו שוקד מיקי גבריאלוב על אלבום חדש משלו, ולכן קצת הפתיע אותי הדואט החדש שבו הוא שר יחד עם זמר צעיר וחדש ששמו רגב עוד, בימים אלה מוציא את אלבומו השני. הדואט הזה ששמו מותק אל תלכי כבר מתנגן בתחנות הרדיו. אז אנחנו נשמע אותו כאן עכשיו על הבמה, ואחר כך נגלגל עם השניים דיבור. על הבמה, רגב עוד. וכדי לשיר איתו את השיר, אני שמח להזמין אל הבמה את מיקי גבריאלוב. Thank you.
את חייה בשבילך הקדישה, ולמענך היא עושה הכל. זאת אישה יפה כמו פרח, בלעדיה אין אתה יכול. היא אחת כזאת שלא תפריע, תעמוד איתן רק למענך. אם ציוץ קטן תשמיע, היא תהפוך את העולם רק בשבילך. שכחת, התעלמת כלל מרצונה. למלות לבד הלכת, ואותה השארת מחכה. ועכשיו היא לא רוצה לסלוח, וכעת היא מפסיקה לשאול. תעסוף עצמה בכוח ותברח ממך שלא לסבור. מותק מותק אל תמי, זה הרי לא מעשית. תאמיני עברתי, את תמיד בתוך ליבי. מותק מותק אל תמי, זה הרי לא רציני. את כל מה שרק תרצי, רק אתן אהובתי. המצב עכשיו ממש פטלי, זה נראה לך סוף העולם. שום דבר כבר לא נורמלי, שאתה נשארת מיותר. זה תמיד אותו סיפור מסגרת, זה תמיד אותו סיפור ישן. האישה שלך ונראה לך דבר כל כך מובן. מותק מותק אל תלכי, זה הרי לא מעשית. תאמיני אמרתי, את תמיד בתוך ליבי. מותק מותק אל תלכי, זה הרי לא רציני. את כל מה שרק תלכי, לך אתן האומתי. מותק מותק אל תלכי, זה הרי לא. את מיקי אני מכיר כבר הרבה שנים, אחרי הרבה שנות רדיו, ומתוך היכרות עם העשייה שלך. גם טלוויזיה. גם טלוויזיה, נכון. ומתוך היכרות עם העשייה שלך, אני יודע שדואטים זה לא כל כך התחום שלך, אתה לא מרבה בדואטים. בימים אלה, כמו שאמרתי, אתה עסוק בדיסק חדש. נכון. לכן מפתיע הדואט הזה שלך עם בחור צעיר, חדש, לא מוכר. לקהל הרחב, כמובן. כן, קודם כל, הוא מוכשר. טוב, אין אומרים שבחו של אדם בפניו, אבל... אתה יכול. ביטחון זה דבר חשוב. אני התרשמתי ממנו, שמעתי אותו, התרשמתי ממנו, ואני אוהב לעבוד עם אנשים חדשים, זה דם חדש, זה אתגר חדש. וכתבתי לו כמה שירים לדיסק. והשיר הזה, שרנו אותו, זאת אומרת, נכנס לו לאולפן והוא הקליט את זה, ומתוך דיבורים החלטנו שזה יהיה דואט. וככה נכנסתי איתו לאולפן להסביר לו איך לשיר בזה, אז הוא שר בית, אני שרתי בית, וזה פתאום צלצל, אז השארנו את זה ככה. רגב, זה אלבום שני שלך,
אבל ביקור ראשון שלך כאן אצלנו בטברנה. אז בוא, גם שלנו, אז בוא ושלוף תעודת זהות ושנעשה הכרה. לכאן אתה? אני מרחובות. וכמה? בן 21. תימני, כמו שאני רואה. כן. אבא תימני, אמא תימניה, כן. השתחררתי לא מזמן מהצבא, לפני 4 חודשים. הוד זה מעוברת, מה שבמקור? יהודה. יהודה. אה? זה פופולר. לאן פניך מועדות? אל הגולן ואל פסגות חדד או צפונה? לטופ. אני רוצה להיות בטופ של המוסיקה הישראלית. אולי בזכות מיקי. בטוח בזכות מיקי. אני אגיע. שיהיה בהצלחה. תודה. מיקי, זה הזמן וזו ההזדמנות לשאול אותך, מה עם האלבום החדש? האלבום החדש שלי יצא בקרוב, ואני מקווה תוך החודש הקרוב. קודם כל כאן אצלנו. אה? אני מבטיח לך. לאה. ההורים שלה. לא כל כך רצו שתהיו זמרים בלשון המעטה. מה זה לא רצו? הם הזדעזעו מזה. אמא שהיא רצתה שאני אהיה פקידה, 8 ילדים לפחות, וששלום יהיה, אז אני יודעת מה, יעבוד בבדק. זה מה שהם רצו. ואז התחלנו עם הגיטרות, וזה, הם פשוט הזדעזעו. אבל באתם מבית שלא כל כך אומרים, לא כל כך קל להגיד לא לאבא ולאמא. ובכל זאת, את ושלומי הלכתם בדרככם. עקשנות, אנחנו היינו עקשנים, פשוט... אני הייתי מנגנת בלילות אפילו, אתה יודע, זה היה מין במחבוא. וכשאמרו לי אל תנגני, אמרתי, מה זה אל תנגני? למה להגיד לי אל תנגני? אני לא אפסיק לנגן. אבל זה לא היה דווקא של זה היה כאילו, זה הלב שלי נמשך לזה, אז... ואני שמחה שהתמרדתי, אבל לא התמרדתי בכוונה. התמרדתי כי רציתי את זה, אבל לפעמים, כשאומרים לך לא, אתה... דווקא. את זוכרת באיזה חורף היה יותר קר? הלהיט הראשון שלה. אני זוכר את זה כעורך צעיר. כל כך אהבתי את השיר והרבתי להשמיע אותו, שאני מבקש שתקחי עכשיו את הגיטרה. ואת יודעת, בית קטן, תזכירי לי את השיר. לא זוכרת איזה חורף. לא, אני רוצה עם הגיטרה, עם הגיטרה. סינגולדה, תביא לה את הגיטרה, בבקשה. הפתעתם אותי, אה? תודה. לא זוכרת איזה חורף, היה יותר קר, היה בקיץ של הבא. אני רואה את האור, הוא מחליף את עצמו. בראבו! תודה רבה, אני דרך אגב עבדתי במכבסה כשכתבתי אותו. את לא שרת אותו יותר בהופעות? שרה, אני עכשיו, אני מתה לשיר אותו, לא שרתי אותו המון זמן, ואני אוהבת את השיר הזה מאוד, ואני עובדת על מופע, אז אני אשיר אותו. אתם מכירים את רבקה לשעבר, ריקי הצדקת, החוזרת בתשובה, היא אצלנו עכשיו משגיחת כשרות, מכירים אותה? היא בדרך לרבנות, היא אומרת שהיא בדרך לרבנות. אתם מכירים אותה? רבקה! שלום לך, אני מכיר את הצדיקות שלי! יפים ויפות שלי, לאה שבת, אני חושבת לך כל יום חול, נשבעת לך. מוריס נרגע במטבח? איפה מוריס? כן, הוא בסדר, מוריס נרגע, איך קוראים לה? השיר שלך יפה, איך השיר שלך הולך? מותק, מותק, אל תלכי. וואלה, זה מה שקלינטון אמר למוניקה, אתה יודע? היום זה פרשת משפטים. לפני שבוע וחצי, זאת אומרת, היה לו פרשת משפטים, ויש לי דבר אישי, רגש אישי לפרשה הזו. למה? אתם יודעים, בעבונותיי, בעבר שלי, לפני שגיליתי את האור, הייתי עובדת בעיקר בחושך, אתם יודעים? וגם כל חודשיים היה לי משפטים, אתם יודעים? ההבדל שעכשיו, הפרשה של המשפטים הביאה אותי לתוארה ולהתעלות, ואז הפרשה של המשפטים הייתה מביאה אותי לבית הרצה, זה הבדל. תרגעי, תרגעי. אני רגע, אני רגע, בואי חכו רק רגע. ניגש ואני רוצה להגיד לכם, זה פרשת יתרו. אתם יודעים, זה פרשת יתרו. פרשת יתרו, יתרו היה אבא של ציפורה, שהיא הייתה אישה של משה. זה בערך כמו שהמרוקאי מסביר בן דוד שלי. אתם יודעים, איך מרוקאי מסביר בן דוד שלי? אבא שלו, הבן שלו, אח שלי. אגב, אתה יודע איך פולני אומר בן דוד שלי מגדיר?
הבן של אלה שאנחנו לא מדברים איתם. עכשיו, בוא נחזור לפרשה, נחזור לציפורה. מסתבר, חבר'ה, שציפורה הייתה אישה כושית. אל תצחק, כושית, נשבעת לכם, אישה כושית קשה. אני אומרת, אבל עכשיו, תראו, אין לי אפליה, נשבעת לכם, אפילו בעוונותיי, כשהיית עובד בחושך, לא הייתי מבדילה. לא הייתי עושה אפליה של דת, גזע ומין, אפילו בחושך. ברייל, אפילו ברייל, הייתי אומרת, יבוא לך. בכל אופן שאלתי את התרגם שלי, את המפרש ססי, אמרתי לו, למה משה? שסי, נכון? אני אומרת לו, למה הוא בחר דווקא אישה כושית? אז מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, תקשיבי, זה לא אישה כושית, זה כמו בני אפרים. זאת אומרת, איך בני אפרים, למשל, איך בני אפרים, אלה הם כזה מום. איך הם היו אומרים, שיבולת? סיבולת. נכון, סיבולת. איך היו אומרים, שפן? ספן. ואיך היו אומרים, כושית? אז בעצם... בעצם זה אישה כושית, יענו ציפורה את הכושית. תראו, יש גם עוד דבר אחד שבאמת הרשימו אותי בפרשה, למה רואים שיתרו קיבל הרבה כבוד מהחם, זאת אומרת, הוא היה חם של משה, הוא קיבל הרבה כבוד ממשה, למה כשהוא הגיע, משה הגיע עם אהרון, עם כל בני ישראל, כולם הלכו לקבל את פניו. ואני מאוד פעלתי, למה? גם אני מחבד את חמותי, בחיי נשבע לכם, אפילו שהיו לי בעיות איתה וזה, יום אחד היא אומרת לי, היו לו סכסוכים, אז היא אומרת לי, ריקי, אז קראו לי ריקי בעוונותיי לפני שזה, היא אומרת לי, ריקי, למה את לא עושה לי כבוד? למה את לא אומרת לי, זה מילה חמה פעם? אמרתי, את רוצה מילה חמה שתשרפי, אמרתי לי. בקיצור, עכשיו תראו, האמת היא, אני חברתי משהו מיוחד לטברנה, תקשיבו. משהו מיוחד? מיוחד. טון, יפה, כולם, השור השירה לעבוד התורה כי בלעדיה חיי בג'ור ובזכותה סוף סוף הגעתי לשלווה ונחת אתם פותחים, נותנים שתלים ואני לא ככה השור השירה לעבוד התורה כי בלעדיה חיי בג'ורה, השור השירה, לעבוד התורה. ביי, חמודים שלי, ביי. רגב, כולנו מסובים ליד השולחן, המיקרופון לידך, ומצווה עליך חובת השירה. מה תשיר? עמק הפרחים של אהוב העוזרי.
לאה שבת בלהיט חדש בביצוע בכורה כאן בטברנה. תנגני קצת על גיטרה ותשירי איך את שרה. רב מלצרי מוריס יגלגל איתנו דיבור, ואודליה בלהיט חדש מקורי ומקפיץ כזה שמנהל. כמו הרבה יצירות אומנות בתחומים שונים, כך גם המוסיקה הקובנית הנפלאה, הקצבית, הסוחפת, החושנית, זו שנעה בין שמחה לעצב. המוסיקה הזו היא תוצאה של סבל, של עוני, של ניצול. ומאחורי המתירנות והחופשיות בימי שלטונו של בטיסטה הקובני בקובה של שנות ה-50, טרם עלייתו של קסטרו, שם במשטר שלו הסתתרו הסאוב והעוני והשחיתות שעובדו בדולרים אמריקאים, ועבור המוני הקובנים העניים, המוסיקה הייתה המפלט, המקלט, כן התפילות הכואבות שבאו להטביע את הצער בשמחה. והשילוב בין השורש האפריקני השחור במוסיקה ובין התרבות הלטינית, בין הספרדית לבין המקצבים האפריקאים שעברו ככה טרנספורמציה ביבשת החדשה, החיבור הזה הוליד למשל את הצ'צ'צ'ה ואת הממבו ואת הרומבה ואת הסלסה, ולקובנים היה חלק גדול בעיצובם והפצתם. חברי להקת הבואנה ויסטה מקובה שכבשו את העולם הם רק קצהו של קרחון שרובו עדיין לא נחשף דיו. המוסיקה הקובנית יש בה עולם ומלואו והמון נשמה. על הבמה, אודליה, והפעם בשיר מקורי, קצבי, מלודי וכיפי, שהם עצמם, חברי הלהקה, כתבו והלחינו, והם ישירו אותו בעברית ובספרדית, יחד עם להקת הרקדנים ברזילרוס. בבקשה. De aquí para que te baile y te haga sentir moviendo la cadera, moviendo la cintura, muévete negrita, baila con locura, 1 2 3 4 5 6 baila como Delia, que lo bueno está al revés.
אודליה. סלוט. אודליה, על פי המבטא והמראה ושפת הגוף, מדרום אמריקה. מאיפה? לא, אני 100% תוצרת הארץ. מה? אני לא אוהבת את זה בגאווה. רגע, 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 מה זאת אומרת? אז ההורים מדרום אמריקה. לא, ההורים 100% תוצרת הארץ, וגם את זה אני אומרת בגאווה. ורגע, מאחד במקור? אנחנו משפחה, אנחנו, אגב, גם אלה שמלווה אותי, זמרת ג'אז נפלאה. אחותך? כן. רואים גם זה. זה קיבוץ הגלויות בהתגלמותו. זאת אומרת, יש אצלנו קשרים ממרוקו, צפון אפריקה, מתשקנט, מרוסיה, אז גם לדינו שמענו בבית. שום קשר לדרום אמריקה. שום קשר לדרום אמריקה. מה שכן, את הרומנסות בלדינו, אימא שרה. זה מדהים, אז מאיפה המבטא הזה? המון המון שנים אני אוספת את המוזיקה הזאת, אני מאוד מאוד אוהבת אותה. הרבה לפני שהתחיל האבום הקובני הזה, או האבום הלטיני באופן כללי בארץ, אני מלקטת כל פיסת מוזיקה שאני יכולה, ואני עושה את זה בעבר שנים. לא שואלים אישה לגילה, אבל אני שואל את זה דווקא מהצד המקצועי, בת כמה את? אני בת 28. אז איפה היית כל השנים האלה? את שרה נפלאה. כל השנים האלה לא נחתי, אני מופיעה בכל הארץ. גם עם הפרויקט הזה ועם עוד... מאיכן את במקור? מירושלים. עדיין בירושלים? אז כנראה זה מה שמסביר. הפרובינציה הירושלמי. כן, מופיעים גם בתל אביב, אבל הרבה בירושלים, נכון. אנחנו עובדים על כמה פרויקטים במקביל, גם על פרויקט של רומנסות בלדינו. אז זהו, הזכרת רומנסות בלדינו. תני לי ככה רק טעימה קטנה מאיזושהי רומנסה שאת אוהבת מאוד לשיר, שנשמע לך את שרה בלדינו. אז אני אשאיר לך שיר בלדינו, שאימא שלי לימדה אותי ממש לא מזמן, והיא מתחננת בפניי שאני אכניס אותו לרפרטואר שלי. דונולה, דונולה, תו קרא דלונה, אברימה לה פוארטה, כסתה דיינדו ז'וביה, מנצבו, מנצבו, אלטו אידה, בבו. תליה, למהר לאופן הקלטות ולהתחיל להקליט. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. לאחרונה צולם סרט המתעד את משפחת שבת כולה בטיול שורשים בטורקיה. הסרט מתאר גם את מסע הגילוי החדש של בני המשפחה זה עם זה, ומתעד את תהליך ההתקרבות וההיכרות המחודשת של הילדים עם ההורים, במיוחד על רקע פער הדורות וחוסר התקשורת שאפיין את יחסיהם תקופה ארוכה. הסרט נערך בימים אלה וישודר בערוץ בריזה בערב יום העצמאות. שנראה קטע ממנו, לאה? בטח. הייתה חוויה. הייתה חוויה מרגשת מאוד. בואו ונראה. רוצה להראות תמונה שלנו כשהיינו צעירים. זאת אימא שלי. אבא שלי, משה, שלומי, אחרי אבו הגלה של יומיים לפחות, ואני, שנראית כמו נזירה יפה. אבא שלי גירש את אח שלי מהבית, כי שלומי היה ברדקיסט. הוא היה ברדקיסט מהטובים האלה, מתפרע. שלא תשתה פשיש. והוא אמר לי, אבא שלי אמר לי, אם את תתני לו כסף ומשהו לאכול, אני הורג אותך. ואני, בתור ילדה קטנה, יצאתי, ברחתי מהבית. מה זה ברחתי? שתי צעדים. והבאתי לשלומי סנדוויץ' וכסף. מה זה כסף? שני לירות, שלוש לירות. למרות האיום הכבד והמאוד מפחיד, אבל שלומי היה יותר יקר לי מהפחד הזה. שלום לום לכם, צופים וצופיות יקרות, עוד שבוע עבר ושום דבר לא מתקדם, הולכים לישון, קמים, שומעים חדשות, יש לחץ, מתח, חרדות, עצבים, אומרים שאנחנו עם שצמא לחדשות, זה לא נכון, אנחנו עם שרעב לחדשות. הפעם נגיש לכם דיאטה נגד חרדות,
ארוחת בוקר מיד אחרי החדשות של הבוקר, שזה הכי מעצבן, ארוחת בוקר קונטיננטל, הכוללת בית ברד אנד ברקפסט, שתי לחמניות, חמאה, ריבה ועוד דיישת קווקר, אחד חוס חלבלב, מיץ תפוזון סחוטה טבעית. סלט חביתה, כמות הביצים בחביתה לפי מידת העצבים של החדשות. בין 12, רק הקריין אומר, השעה 12, כולם אומרים לעצמם, כבר 12, עוד לא אכלתי צהריים. אולי אני אחכה לחדשות של השעה 1 והמתח יעלה, ועד אז אני אוכל שניצל בפיתה ושתייה קלה וזהו. שישאר מקום לשווארמה אחרי החדשות הבאות. בחדשות של השעה 2 אתה אומר לעצמך, עוד מעט החדשות של 3, ועדיין לא אכלתי ארוחה של ממש. כל זה בשביל שלא תתנפל על האוכל בזמן החדשות של השעה 8 בטלוויזיה, ששם העצבים עולים על התיאבון. אז מוצאים את העצבים על הפיסטוקים שלא נפתחים. אתם מכירים את זה? הקבוק לחרמיה לוחרה. זה לא נפתח בקלות. ואז אתה מוכן לארוחת ערב ביתית חמה קומפלט שאמורה להספיק עד אחרי החדשות המעצבנות של השעה 9. אתה אומר לעצמך, אני אתאפק עד למהדורת חצות, פתאום מגיעות הפרסומות. זה בלוף אחד גדולה, כל המנחים האלה שאומרים עכשיו לפרסומות, הם מתכוונים להגיד ועכשיו למקרר. תחזרו אלינו אחרי המקרר, אחרי שבלעתם איזה 7 קציצות. ואל דאגה, כשתחזרו לספה לא תהיו לבד, הפיצוחים יהיו איתכם עד החדשות הבאות. אין מצב שאתם רעבים ואין אוכל בהישג יד. עד כאן כתובתנו www.harados.sandwich.israel. הדיסק החדש של אחרי אור מתי? בדיוק תאריך, ב-22 לפברואר 2002. אנחנו כאן. נבקש ממך לחשוף בפנינו להיט פוטנציאלי מתוכו, עדיין לא יצא לתחנות הרדיו, כאן בטברנה בביצוע בכורה. הוא נקרא? תנגני קצת על גיטרה. הוא בראש דרום אמריקאי משהו. אל הבמה. תודה. עברו שנים מאז היית ילדה, וזאת הייתה התקופה הכי יפה. נולדת לחופש, ככה את חשב, אבל התחלת לפחד שהפרידו אותך. ההורים שלך כבר לא צעירים, ועד עכשיו כבר בת 40. תנגני קצת על גיטרה ותשאירי איך את שרה את החיים שלך. איך את שרה את הסיפור שלך, את מה שאת עוברת. מנסה לא להתעצב, לחייך גם כשהלב כואב, לבנות לך בית חם ובטוח, לבקש את מה שלא נתנו לך, לחפש את האהבה, את החופש, את האמונה. תנגני קצת על גיטרה ותשאירי איך את שרה את החיים שלך, את מה שאת עוברת. שירי, איך את שרה את הסיפור שלך, את מה שאת.
הפלגתי בשבחי המוסיקה הקובנית, ומה עם מוסיקה היוונית טובה, כזו שאני אוהב והולכת איתי דרך ארוכה? עשן של נרגילה ומוסיקה היוונית, מיד אחרי האתנה. כאן בערוץ 2, רואים שזה תלעד. זה הזמן לעבור לאולפן של אמנון לוי כדי לשמוע מה בתוכניתו הערב. ערב טוב, אמנון. שלום, שמעון. שמע, למרות המצב הכלכלי הקשה, בתי הספר כבר עכשיו גובים סכומים שערורייתיים מההורים עבור נשפי הסיום. רק שתקבל מושג, שמעון, אורט בת ים ביקש מההורים 950 שקלים לנשף הסיום וכל הכרוך בו. אנחנו נפרסם עוד מעט את שמות 10 בתי הספר עם הדרישות הגבוהות ביותר בארץ. וגם טיולי סקס לתאילנד שעלו באחרונה לכותרות. תחקירן ותחקירנית שלנו טלפנו בנפרד לסוכנות נסיעות וביקשו לדעת מה מציעים שם לגברים ומה מציעים לנשים. הקלטנו את השיחות, הסיפור המלא מיד אחריך. תודה, אמנון. את שני השירים הבאים אנחנו מכירים בגרסה הישראלית של יהודה פוליקר מתוך אלבומו עיניים שלי. שניהם מושרים במקור היווני בפיה של הזמרת חריס אלכסיו, שניהם שירי אהבה. אבל הראשון שבהם רק התחפש לשיר אהבה, משום שבמקור הוא שיר רבטיקו שנכתב אי שם בסוף שנות ה-20 של המאה הקודמת. הרבטיקו, הבלוז היווני, צמח הרי מתוך מאורות החשיש של אתונה ופיראוס של תחילת המאה, והשיר הזה, במילותיו המקוריות, הוא שיר של מסטולים, שיר ששר אותו סביב נרגילה של חשיש. פרטה פרזה נא פרזארו, כחסיסי נא פומארו. כך אומר הפזמון במקור. משפט שאפשר לסכם אותו בסך הכל במשהו כמו תעביר לי שחטה. אבל ביוון של שנות ה-70 כבר אי אפשר היה להקליט שיר עם מסר כזה, אף זמר לא עז אפילו לשיר את השיר, אבל חריס אלכסיו לקחה את השיר, כתבה לו מילים חדשות, שהפכו את השיר לשיר אהבה. אהבה שיוקדת קנאה. מרגריטה ורוניוס, שאני קורא לו רוני, על הבמה, ובשולחן של הסלוניקאים שלנו יושבים יוסף פלורנטין וצדיק רפאל וחיים רפאל הוותיק, גש מאיר דגינס, והם, אנחנו וכולנו ביחד. Και το ψωμί δε φτάνει και
σε μένα κρίμα σε έχω έναι κι αγαπάς το κύμα σαν και εμένα ναι το κορμί σου βρήμα να με δένανε και σε μένα κρίμα σε έχω έναι. תודה לאור חי, ללאה שבת, לאבי פרץ, למיקי גבריאלוב, לרגב עוד, לאודליה ולהקתה, וללהקת רקדני לוס ברזילוס. אנחנו נתראה כאן, כי אם הכל בסדר, בשבוע הבא, יום שני, 8:30, ופסוקו של לילה לסיומו של מושב הטברנה, אם רעב שונאך, האכילה הוא לחם, ואם צמאו, אשקהו מים. משלי, כף ב', פסוק כף א'. לחיים.